נגיע לספרה 3. אתה תסתובב. תתחיל לעלות למעלה עד שנגיע לך לעצור. 1, 2, 3. תודה על ההצלה. מה היחידה זה שאני בסכנה? אני יודע שאסור לך לצאת מהתש, וראיתי אותך מסתובב בחוץ, אז הבנתי שמשהו לא בסדר. מה, לאן לוקחים אותו? אנחנו לוקחים אותו לבית של לילה. רוצה לקרוא לו את הזיכרון, למקום היחיד שאפשר לעשות את זה מבלי שיפריעו לנו. אז אם אתה יכול להתקשר אליהם, נשמח להגיד לו שאנחנו בדרך. למה אני? כי ואני קצת רבנו, והיא לא תענה לי. אז תתקשר. ניסי שניסה לתקוף אותי, לוגי קנית אותו. אפשר? כן? בוא. איך קרה כזה דבר? נגמרו לי המים ולא הצלחתי לצלצל אלייך. שב. בטח שלא הצלחת, כי אין קליטה בתאשיה. היית צריך לחכות, אירה. זה לא מה שחשוב עכשיו. יש כאן אגניסי מאופנת, ובוא נוציא ממנו מה אגניסים רוצים מאירה. טוב, אבל קריקי גם צריכה להיות כאן. נתקשר אליה.